אדוני הרמטכ"ל, אנחנו שהגעת, היי מושוקי, הכל בסדר? הכל בסדר, הכל מוכן, רק תעשה לי טובה. מה עכשיו? תעשה לי טובה, אני לא כל כך רוצה שהגורילות יצטלמו, אני לא כל כך רוצה את זה, אתה מבין? אני יותר רוצה דימוי של צהל אנושי, צהל כזה יפה, לא ככה עם גורילות. זין וגימל, תעשו לי טובה, אל תקחו את זה אישית, אבל זוזו לי מאחרים. שוקי, הלך להם לזין וגימל. מה? הכל יהיה בסדר, תרגע. למה שאני ארגע? אבל איפה הלהקה שלי? איפה הלהקה שלי? אני לא בן... חלי! רגע, איפה נינת? איפה נינת? איפה צביקה? מישהו היה את צביקה? חלי! אני... חלי, חלי, מה קרה? איפה? תסדרי לי את כולם, אל תגידי לי מה קרה. מה זה כולם? תביאי את כל הלהקה לכאן, שירי, איפה אלינור? מה קורה פה? אני יכול לדעת מה קורה פה? מאמי. תקשיבו לי עכשיו מה שאני רוצה להגיד מהאפר. הנה, הזוג המלכותי הגיע. בואו, תצטרפו. בואו.